שכולם איתנו. אנחנו נלך קצת מהר לכיוון מקום שנקרא המגדל הישראלי. אנחנו נעבור בדרך למקום שנקרא גם החומה הרחבה. אנחנו נעבור תוך כדי, אנחנו נעבור במקומות. אז אנחנו נעבור עכשיו בשני אתרים, ונעשה סיכום לא רחוק מכאן. אנחנו נעבור עכשיו בחומה הרחבה ובמגדל הישראלי. ילדים, על איזה תקופה דיברנו עד עכשיו בסיור? תקופת? רומאים, וגם איך קוראים לתקופה הזאת? בית שני. אנחנו נעבור עכשיו בתקופה אחרת שנקראת תקופת? בית ראשון, או תקופת המלכים, של כמה שמות. אנחנו כולנו יצאנו? יש שם, אני פשוט לא רוצה להמשיך ללכת לפני שאנחנו מתקדמים. אז אולי כדי לסיים את תקופת בית ראשון, דיברנו קצת על מטבעות, ולמה המטבעות זה חשובים? למה המטבעות הם חשובים? אני רוצה לראות לכם מטבע מאוד מיוחד. אז מה אמרנו? מה היה על המטבע שלנו? איך קראנו למטבע שלנו? מטבע? מה היה כתוב על המטבע שלנו? ירושלים הקדושה. שימו לב, מה אני מחזיק פה? איזה מטבע? ירושלים השבויה. אנחנו מטבעים מטבע שנקרא ירושלים השבויה. ג'ודיה קפטה. זה מטבע שהרומאים הכינו אותו. עכשיו הילדים יעזרו לי לעשות לחשוב מה מצויר כאן במטבע. מה אנחנו רואים שמצויר כאן במטבע? דגל. רומאי, נכון מאוד, מה עוד? עץ דקל ו? אישה שבוכה. אז בואו נחשוב, יש לנו פה שלושה דברים. עץ דקל, מה זה עץ דקל? זה ארץ ישראל, נכון מאוד. אנחנו אחת משתי הארצות המובילות בייצור דקלים בעולם. ודקל מסמל את ארץ ישראל, ושים לגב משהו מיוחד. הדקלים נעלמו מהארץ בזמן שהיינו פה בגלות, וחזרו לפה רק אחרי קום המדינה. לא היו פה דקלים רוב ההיסטוריה, זה לקח זמן, זה לא נעלם מיד עם החורבן, אבל בוא נגיד לפני בערך 1300 שנה הקהילה היהודית נעלמת מהארץ, ובערך באותה תקופה אין יותר דקלים, אורך פלא, משהו כמו 1300-1200 שנה. הם אמרו שברגע שנהיה בגלות יהיה פה שממה. אז יהיה פה שממה, נכון מאוד, נדבר גם על נבואות. אז זה העץ דקל, מי זה החייל הרומאי? מה הוא? יש לו אדום לרגליים. נכון, הוא, מה הוא עשה על הארץ? הוא כבש אותה, ומי זאת האישה? האישה היהודיה. היהודיה המסכנה. ושימו לב, אני בעצם, זה מצויר לפי מטבע של רומאים, וזה לא מטבע של רומאים. זה חלק מחגיגות העשור למדינת ישראל, כשמדינת ישראל חגיגה 10 שנים תאריך עגול, חשבו איך לחגוג, והקימו חברה שנקראת החברה למדליות. ומה יש לנו כאן בצד השני של המטבע? מה זה? בניין. רומאי כועס ויש שמחה. רומאי? אני לא רואה רומאי. לא, היהודים שווים ל... אז יש לנו פה אימא, האימא שמחה, מקודם אימא בוכה על הבנים שלה, וכאן האימא שמחה כי שבו ילדים לשחק, עוד זקנים יושבים ברחובותיה וילדים משחקים, אז האימא שמחה. יש לנו עץ דקל, העץ הדקל חוזר לארץ ישראל, אז העץ דקל כאן, ומה יש לנו במקום החייל? אימא. לא, אימא יש לנו בכל מקרה. תינוק. לא, האימא זה במקום האימא. יש לנו עיקר, שימו לב, אנחנו לא מציגים על המדליה שלנו חייל יהודי. במקום החייל הרומי אנחנו לא מציגים חייל יהודי, אנחנו מציגים חקלאי יהודי. אנחנו באנו לכאן לנטוע, וחיטטו חרבותם לעתים, אנחנו באנו לכאן לנטוע עצים, ולא, אנחנו לא באנו לכאן בשביל להילחם, זאת לא המטרה שלנו. אנחנו יכולים להילחם, אנחנו נילחם נגד מי שצריך, אבל לא בשביל זה אנחנו כאן. למי נתתי את המפתח? צביקה. צביקה? איפה? צביקה, וייס. מפתח? ובדקת שזה נעול? מעולה. אז אנחנו ממשיכים, סיימנו עם תקופת בית שני לרגע, בסיכום הנחזור אליי, אנחנו הולכים לתקופת בית ראשון, ללכת איתי. ויותר קל לדבר שם, אז רק תסתכלו על החומה, אני גם לא רוצה כבר להפריע לאמהות שמשכיבות את הילדים לישון, יש פה ילדים שכבר הולכים לישון. אז תסתכלו על החומה שאנחנו רואים פה, וכולם ישלוף יומנים, יום ירושלים, כולם חוזרים לכאן. תהיה לכם פה הפתעה ביום ירושלים. הפתעה מאוד מאוד נחמדה, אז אני אמליץ לכולם לחזור. יום ירושלים, לא לשכוח, הקרוב, מתוכנת למקום הזה הפתעה מאוד מאוד נחמדה. אבל האתר הזה קשור לאתר שאנחנו הולכים להיכנס אליו עכשיו, אז בואו אחריי.
משהו קטן, מיד אתם תראו מה הוא מחזיק ביד. אבל לפני כן אנחנו קצת אמרנו צריך לאמן את העיניים שלנו. מי יכול להסביר לי מה אנחנו רואים בצד ימין שלי? ילדים. מה אנחנו רואים? הילדים הקטנים אבל קודם. מה זה? אבנים. אבנים. זה נכון. יפה מאוד. עכשיו אני אתן לכם משימה, אני אתן לכם שאלה, אבל השאלה הזאת היא קצת רמז. מישהו יכול להגיד לי כמה סוגי אבנים יש כאן? המון. כמה סוגי אבנים יש כאן? תנחשבו, תנסו לחשוב. מבחינת גדלים או... לא אומר, כמה סוגי אבנים, מי רוצה לענות לי? רוצה לחשוב כמה סוגי אבנים? המון. 100 זה גם תשובה. מה זה? מי אומר 2? אני, מה זה? למה 2? איזה 2? גדול או קטן? הוא איתה אותך, זה לא טוב. איזה שני מסוטטות? יש כאלה שהם... או, יפה. יש מסוטטות ויש שהם לא מסוטטות. מקודם למדנו שני סוגים של קירות, דיברנו שני סוגים, סטוקו ופרסקו, עכשיו אנחנו הרבה שנים אחורה, אנחנו חוזרים הרבה שנים אחורה, ויש לנו שני סוגי אבנים. יש לנו... מה זה? מסוטטות זה עשירים הביאו. זה רעיון מעניין, המסוטטות אולי עשירים הביאו. אז אתה לוקח אותנו לסיפור של חומת נחמיה, שכל האנשים בונים ביחד את חומת נחמיה, וזה רעיון מאוד יפה, אבל אנחנו לא ליד העיר של נחמיה. העיר של נחמיה נמצאת רחוק מאיתנו בעיר דוד, אנחנו נמצאים בעיר של החשמונאים. אנחנו נמצאים ליד החומה של החשמונאים, והחשמונאים בונים באבני גזית. מה זה אבני גזית? האבנים ה? המסוטטות. ומי בונה באבני גביל? אנשי בית ראשון, עבדים הלא מסוטטות. יש לנו כאן חומה מתקופת מלכי בית ראשון. למה? הם היו מסוטטות. השני. לא. תולעת השני. זה במזבח, זה משהו מיוחד. החומות לא נבנו ככה. אנחנו רוצים לדבר איתי על המזבח. המזבח הוא משהו מאוד מיוחד והוא שונה מכל דבר אחר. אבל את החומות עצמם בונים האבנים, אבני השדה, אבני הגביל שהם מוצאים, והם ידעו להתאים את האבנים שעבדו אחת אל השנייה. בימי בית שני החשמונאים יודעים לבנות באבני גזית מסוטטות, ושימו לב, החשמונאים רוצים להגיד, אנחנו סוף סוף הצלחנו לנצח ולשחרר את ירושלים, אנחנו סוף סוף עצמאים כמו בימי מלכי בית דוד, אז אנחנו נבנה את חומת בית דוד. אם חומת בית דוד עוברת כאן, כאן אנחנו נבנה את החומה שלנו. וכך אנחנו רואים, אנחנו כמו שאנחנו חוזרים היום הביתה וחשובנו להגיד שחזרנו הביתה, החשמונאים אותו דבר רוצים לדעת שהם חזרים הביתה. וכאן נמצאת חומה שאולי קשורה לחומה שראינו מקודם, החומה הגדולה הרחבה. אתה לא רואה את האובי, כי האובי של החומה מבית ראשון היא קצת מוסתרת מאיתנו. זה המשך של אותה חומה? אנחנו לא יודעים. אז אנחנו לא יודעים אם החומה הזאת היא המשך של החומה הרחבה או לא. יש כאלה שיגידו שהחומה הרחבה היא מימי חזקיה, והחומה הזאת היא כמה דורות אחרי חזקיה. אפשר לראות בציורים כאן את החומה הכחולה, זה החומה שאנחנו רואים כאן, והחומה הירוקה, זה החומה הרחבה שראינו בחוץ, והחומה הצהובה היא של בית שני, נכון מאוד. הצהובה זה בית שני, הכחולה זה מה שאנחנו רואים כאן מבית ראשון, והירוקה זה מימי חזקיה. אנחנו לא יודעים בדיוק לענות על כל השאלות, כי לא מצאנו את כל החומות מחוברות. באמצע יש בתים, באמצע נרסו דברים, אתם רואים שהקו הירוק והקו הכחול לא מתחברים? אז יש כאלה שיגידו ששם חומה של בית ראשון חזקיה, ופה הוסיפו בימי צדקיה. יש כאלה שיגידו שזה חלק מאותה חומה. זה כבר גם למבוגרים וגם לילדים יש משימת קריאה. אבל פה, שלמה, עוזר לנו להחזיק משהו מסוים, אני רוצה לעשות... אני פה עם הסיפור. דומה להרודיאנה, לא מדויק. סוג שלישי או חלק מאותו... זה חלק חשמונאים. חשמונאים זה 100 שנה קודם הורדוס, אז... לא, כי פה הם לא מסוטטות עם תבליט, ופה הם מסוטטות עם תבליט. אתה רואה, גם פה יש לך מסוטטות עם תבליט חלקן. לא, זה תלוי איזה צד, זה רק צד אחד מסוטט. כן. אז שלמה מחזיק לנו פה מכתב, או יותר נכון תעודה, שכותב אותה המלך סנחריב. כתוב? המלך סנחריב כותב תעודה, והוא אומר, אני הלכתי ליהודה. מרדו בי פה כמה אנשים, כמה מלכים, מלך עקרון, פעם לעקרון היה מלך, לא ראש עיר, ומלכים מסביב, ומלך מצרים, מה שהם יקראו לו הקנה הרצוץ, שיהודה סומכים עליו, ומלך יהודה מוביל ככה את כולם, ואני שרפתי את הערים שלו, ומסרתי את הנחלות שלו לפלישתים,
והגעתי אל ה... והרסתי את הערים החשובות שלו, והגעתי אל ירושלים, ולחדתי אותו כציפור בכלוב. למה הוא כותב שהוא לחד את חזקיה כציפור בכלוב? לכלוב הוא לא נכנס. לכלוב הוא לא נכנס. אז הציפור בפנים היא חופשייה או לא? ציפור בפנים בתוך הכלוב היא חופשייה או לא חופשייה? בתוך הכלוב היא חופשייה. בתוך הכלוב היא חופשייה, אבל היא לא יכולה לצאת. ובעצם, התנ"ך מספר לנו קצת על הניצחון, אבל בעצם בסופו של דבר אנחנו יודעים, ואולי נגן סיור, אפשר לנגן סיור ברמת רחל, אנחנו יודעים שבסוף המלחמה הזאת, חזקיה נשאר בחיים, שזה לא היה התוכנית המקורית של המלך סנחריב, אבל הוא נשאר כפוף למלך אשור, והוא יותר לא מרד בו יותר, והוא המשיך לשלוח לו מיסים, מדי שנה בשנה, ואנחנו נשארנו בעצם בירושלים, אבל תחת כיבוש אשור. ועל זה הנביא ישעיה, שימו לב שהסנחריב אמר כציפור בכלוב, והנביא ישעיה מספר לנו פה משהו אחר. כי כה אמר אדוני אליי, כאשר יגה האריה והכפיר על תרפו, אשר יקרא עליו מלא רואים מקולם, לא ייחת ומהמונם לא יענה. כן ירד אדוני צבאות לצבוע על הר ציון ועל גבעתה. כציפורים עפות, כן יגן אדוני צבאות על ירושלים. גנון ויציל, פסוח וימליט. חותכנו את הסיור שלנו בסוג מסוים, צפינו בליל הסדר האחרון בירושלים, בזמן בית המקדש. פסח אנחנו יודעים זה ליל שימורים, כן? פסח, אולי שומר? השם פוסח עלינו, השם שומר עלינו מכל רע. והנביא ישעיה אומר לנו פה משהו מאוד מאוד יפה. שימו לב, כמה תיאורי הצלה יש לנו בפסוק? ארבע. ארבע תיאורים. מה זה אומר? ארבע לשונות של גאולה. וגם? וזה גם אומר שאנחנו נמצאים בצרה גדולה מאוד. והנביא ישעיה אומר דבר כזה. המלך סנחריב, חבר'ה זה גאוני, מה שכתוב על ציפור בכלוב לא מופיע בתנ"ך. ומצאנו את זה באשור. אבל ישעיה כנראה היה מאוד מאוד מעודכן במה שקורה שם בנינווה. ובעצם ישעיה אומר לנו, אנחנו מרגישים כציפור בכלוב. אנחנו עכשיו בגלות על האדמה שלנו, אנחנו בגלות. האשורים ניצחו אותנו במלחמה, אנחנו גרים עדיין בבית שלנו, אבל אנחנו כבר לא בעלי הבית. ואנחנו יכולים להרגיש כמו ציפור בכלוב. אבל בעצם המציאות האמיתית היא שאנחנו כציפורים עפות. לא משנה לאיפה אנחנו מגיעים, לא משנה תשעה באב אחרי תשעה באב, גם הדורות האחרונים היה אסון גדול בתשעה באב, פרצה במלחמת העולם הראשונה. לפני 100 שנה, קצת יותר מ-100 שנה, וזה היה אסון גדול מאוד לעם היהודי, אבל מהאסון הזה, גם מהאסון הזה, פתאום מי שיודע, אנחנו עדיין כציפורים עפות, גם כשאנחנו נמצאים כציפור בכלוב, המציאות האמיתית שלנו שאנחנו כציפורים עפות, אנחנו אלה שמוגנים. האשורים והבבלים, יש פה איזה ציור של חיית בבלים מאחוריי, והרומאים, הם מזמן נעלמו. אנחנו עדיין הציפורים העפות, אנחנו עדיין ממשיכים לעוף כאן, לרחף מעל העיר ולבנות אותה מחדש, וכמו הציפורים שנודדות, שם מתחילה עודת נדידה חדשה, אנחנו נודדים מדי פעם, ועל השם מגן אלינו, גנון ויציל, פסוח והמליט, ואנחנו חוזרים לכאן, ובונים את ירושלים, וזאת המציאות האמיתית. לא המציאות של החורבן שאנחנו רואים, גם כשאנחנו בצרה, המציאות האמיתית, שאנחנו כציפורים עפות. אז זה לתשעה באב, אז אנחנו בתשעה באב צריכים גם לבכות על בית המקדש, גם להגיד תודה על מה שיש לנו, וגם להתפלל שאנחנו נמשיך, כמו שאנחנו המשכנו ב-70 שנה האחרונות, נמשיך מחיל לחיל ומדור לדור אנחנו, עם ילדים כאלה אנחנו בטוח נתקדם למציאות יותר טובה. אז לגבעת ירושלים? תהיה תרבית כאן. אוקיי. תפילת ערבית פה כרגע. המקום הזה פתוח, היטב שלום. תיאום מראש. אני רואה כי אין שער, מישהו פותח או משהו. תיאום מראש. אתה מבקש? פותחים.